שלום לכולם, דקלה טוטיאן. אני כנראה תמיד אצטרך לתקן את השופטים בבתי המשפט ואת המרצים בקמפוס. משמח מאוד להיות כאן היום בחברת בכירי המקצוע, בכירי מקצוע קרימינולוגיה, חוקרים מובילים במשפט ולוחמי זכויות נפגעי עבירה, שמגיעים לפרקטיקה כל אחד מהמקצוע שלו ועושים כל מה שהם יכולים כדי לקדם זכויות של נפגעים, והנה חלפו שני עשורים מאז חקיקת החוק, ושמענו היום רק קצת מהדברים שאנחנו רוצים לקדם, מהאתגרים שלפנינו, גם להרחבת מעמד הנפגעים וגם על מנת לתת להם מענה הולם יותר לנזקים. אני מבקשת להודות לחברי ועדת הפרס, שבאמת כל אחד מהם הוא אבות ואימהות עבורנו. יושבת ראש הוועדה, כבוד השופטת בדימוס סביונה רוטלוי, פרופסור שמחה לנדאו שנמצא איתנו כאן, פרופסור דלית יסעור בורחוביץ' וכמובן פרופסור דנה פוגאץ'. החלטת ועדת הפרס בשיפוט לפרס של על שם גילי בן עמי זיכרונו לברכה בקטגוריה המחקרית, הוועדה החליטה להעניק את הפרס לשתי זוכות שכל אחת מהן מגיעה מדיסציפלינה אחרת. כל אחת בדרכה משקפת גם חדשנות וגם שילוב מעניין של המחקר להשפעות קונקרטיות שעשויות להיות למחקר. עורכת דין אפרת פודם, תלמידה לתואר שני במשפטים ומדעי המדינה במכללה למנהל, שמציעה המשגה של אלימות משפטית שהיא תופעה מאוד מדאיגה בהקשר של סכסוכי גירושין בבתי המשפט למשפחה, שלהם מרכיב של אלימות. מדובר בשימוש לא ראוי בהליכים משפטיים על גבם של נשים וילדים, ולמחקר הזה יש היבטים מעשיים כלפי מערכת אכיפת החוק וערך יישומי חשוב שעתיד להשפיע על מקרים רבים. ההצעה הינה חדשנית מבחינה מחקרית ובעלת חשיבות מעשית. אפרת. בקטגוריה המחקרית נמצאה גם הצעתה של גברת ניצן כספי שילוני, תלמידה בתוכנית ללימודי מגדר באוניברסיטת בר אילן, שמשלימה בימים אלה תזה שכותרתה אין לראות בנתבע בעל מכה. הצעת המחקר הינה עריכת ניתוח נרטיבי של פסקי דין רבניים בתיקי גירושין, שבהן נטענת אלימות פיזית כלפי בת הזוג. ניתוח זה חשוב להבנת התפיסה של הדיינים על משמעות האלימות הפיזית כלפי נשים במהלך חיי הנישואין, ממנה נגזרות תוצאות מעשיות, לעתים הרות גורל, על נשים וילדיהם הסובלים מאלימות. המחקר אף יכול להשפיע על ההתדיינות העתידית בנושא זה, גם בבתי המשפט לענייני משפחה. ניצן כספי שילוני היקרה.